סיגריטי. אחרי שפתחה ברגל ימין את טורניר רודוס, על של ניקוס גליס האגדי ביוון. עשתה זאת עם ניצחון נאה של 82-78 על פנרבחצ'ה. קבי תל אביב פוגשת אחר הצהריים את פנתנייקוס, ששינתה פניה בקיץ כמעט מן הקצה אל הקצה. הוא התקפי והוא צהוב, הוא של קולסון, הטריילר זה ווב. והטנק האחרון, הנעיצה הזאת, ג'וש ניב. הוא לא הראשון במשחק והוא גם לא האחרון. הנה קוסטס לוקאס חופשי לגמרי לשלוש. כמובן קטש מזריק פסק זמן. רומן סורקין אחרי קיץ נהדר במדי נבחרת ישראל הבטיח גם מעל גלי כל היתר שאתם רוצים שהשנה נראה אותו זורק יותר ממרחק. פאפה פטרו, יונן גומז רצה את הכדור, במקום זה התערבות שם צהובה. איזה יופי, אנטוניוס קליבלנד אטלט מבנזה. הנה ווב, אחד פוזשנים. ריברו חוסם, פיקרול גבוה, מקבל בין הרגליים בשביל למצוא את קולסון חופשי מהפינה, לא מדויק, אבל ריבר מסתער, אין זו פעם. סוקס, בין שניים, בין חמישה. לא, סוקס, אם זה לא ראיתיס. שוב המסירה הזאת. כמה מסירות כשהוא מאחורי הקרש. דקה ושליש להפסקה, משאיר קטנה ללסור שלא היה מוכן אבל משתלט על הכדור. גרנט. יופי, פנימה, לסור. שמע, הוא ביסט בצבע, אף אחד לא מתקרב אליו. העניין הזה, זה כמובן הוא חזק, אבל תסתכל גם איזה ידיים טובות. נאו, עם לורנזו בראון. סורקין חוסם. בראון לבד, בראון כמו גולדווין. החצי מרחק הקטן הזה מהאלבו. כל כך חכם, כל כך מנוסה, כל כך מושר. מספר 10 בירוק נותן עכשיו את האסיסט של המשחק. תראו את זה, הוא יודע בדיוק איפה נמצא כל אחד ומי חותך ללא כדור. זה עניין של ההגנה, אתה יודע, חוסר תאום שם בין לורנזו בראון לקולסון. סוקס, פעם שנייה כבר שאנחנו רואים את המסירה הזאת, הפעם הוא יוצא החוצה כדי לקבל את הכדור בפינה מול ריברו, מרים לו את השלשה על הפרצוף. קוסטס לוקס וגם נותן את המבט. כן, אתה יודע, העניין הזה של העובדה שהוא הגיע לפינה בכלל עם ריברו היה כי הייתה שם איזושהי בעיה הגנתית. אישה בריינט הגיע למכבי תל אביב לנדולו אפס ועוד בדרך זכה באליפות עם מילווקי בקס, אליפות ה-NBA. ריברו מניח עכשיו שתיים. קליבלנד עופר דרכו לסל, מוציא את הכדור נהדר את אמיר בלאט, וכשהוא מקבל ככה את הכדור הוא יודע מה לעשות אותו. כן, מהלך נהדר של קליבלנד. מובן שאם אתה ביוון ויש לך יכולת לקחת את סוקס, אתה לוקח קודם כל את סוקס, כי במקום אחר שניהם נחשבים לזרים. אולי התשובה הראשונה היא שלושה. כן, שעה טובה, שעה שלישית. לא שהיוונים מחבירים בשלשות, גם להם יש בסך הכל שבע כאלה. כן, עם שבע מ-16. זה בלגן אחד גדול. בשלושה משלו תקתק על הטבעת פעם פעמיים, שני שחקנים שונים זורקים ומחטיאים, ובצד השני מראים איך עושים את זה נכון. שני שחקנים בצד אחד בצד השני אף אחד לא יורד לתוך הצבע. אופציה לירוקים לעשות פה סל ולקבוע סופית מי תנצח כאן. פאפה פטרו מגיע לאן שהוא צריך ורוצה להגיע. פנתינייקוס אתונה מנצחת את המשחק הזה, קולעת 89 נקודות, סופגת 77 בלבד מהקבוצה של עודד קטש. מכבי תל אביב מסיימת את טורניר רודוס.